אז כמו שהבטחתי, סרטון המשך לגבי שליטה ב-7 סגמנט עם ספרה אחת בעזרת ספרייה. אז יש לנו את הספרייה סבסג, שהיא נותנת לנו את האפשרות לעשות את כל העבודה של ההגדרה וההתנהלות מול הרכיב בצורה יותר קלה. כדי להוסיף את הספרייה, אנחנו הולכים לתפריט סקאץ', הולכים ל-Include Library, בוחרים Manage Libraries. ברגע שהוא יסיים פה לסרוק, תכתבו Save, ואתם רואים, מופיע לכם פה ספרייה SaveSeg, אצלי כבר Installed, אבל אצלכם ברגע שתעשו קליק פה, יופיע כאן כפתור Installed, ואז אתם מתקינים אותה. מרגע שהתקנתם אתם יכולים להשתמש בה. אז בואו נראה תוכנית דוגמה, אתם רואים שם במצלמת וובקאם רכיב של ספרה אחת, והוא סופר מ-0 עד 9 בלופ אינסופי. אז בואו נראה מה קורה בעצם בתוכנית. אז כמו שהסברתי, יש לנו צורך לעשות include לספרייה בשלב ראשון כדי שנוכל להשתמש בה, ומיד אחרי ה-include אנחנו מאתחלים את האובייקט שקראנו לו SaveSeg לפי הקלאס הזה שנמצא בספרייה. שתי השורות האלה הן שורות חובה. בשלב זה אני אתעלם משני המשתנים שהגדרתי פה, integer i ו-long start, אני משתמש בהם בהמשך ליצירה של הקאונטר. בסטאפ יש אוסף קבוע של שורות. כל השורות האלה הם יופיעו בכל תוכנית שאתם תעשו עם 7 סיגמנט, אם זה עם ספרה אחת או עם 4 ספרות, בווריאציות מעט שונות, אז בואו נעבור במהירות על כל אחד מהמרכיבים. אז קודם כל, num digit, הוא אומר כמה ספרות אתם מציגים. כרגע אני מציג ספרה אחת, אז פה מופיע מספר אחד. digit pins זה מערך שכרגע הוא ריק בגלל שיש לי ספרה אחת, אבל אם יהיה לי 4 ספרות, אז יהיה פה את מספרי הפינים שאחראים לכל אחד מ-4 ספרות. בסרטון שאנחנו נסביר על עבודה עם 4 פינים, אנחנו נסביר מה המשמעות האלה של פין שאחראי על כל ספרה. בגדול, 4 ספרות זה בעצם שרשור של 4 בודדים, וכדי להבחין בין כל אחד מ-4 שאני מדליק ומחבא, אז כל פעם אני שם את אחד, לכל אחד מהם יש פין אחראי. ברגע שאני שם אותו על היי, אני בעצם שולט בספרה הספציפית הזו, ואחרים יהיו לואו. ואז בצורה הזו אני עובר בין הרכיבים השונים ומדליק אותם. סגמנט פינס, כמו שהסברנו בסרטון הקודם, זה מספרי הפינים שמחוברים לסגמנטים השונים לפי הסדר הזה. יש חשיבות שמספרי הפינים, המספרים שמופיעים פה, יתאימו לסדר הזה. אם לא תשימו את זה בסדר מתאים, אלא סתם בסדר עולה, אז מה שאתם תקבלו על המסך זה לא יהיה מה שהתכוונתם, אלא איזשהו משהו שמתאים לפי הסדר הזה. הדבר הבא, resistors on segment. אז יש לנו שתי אפשרויות חיבור. יש לנו אפשרות חיבור אחת של לשים את הנגדים מגבילי הזרם על הפינים של הספרות או על הפינים של הסיגמנטים. בדוגמה שאני עשיתי, אני שמתי את הנגדים על הפינים של הסיגמנטים, ואתם רואים כתוב פה false means resistors are on digit pins. אז אני, הערך שלי כאן הוא true, כי אני שמתי את הנגדים על הפינים של הסיגמנטים. הבא בתור, hardware config, כתוב פה common cathode, הרכיב שלי הוא common cathode, זאת אומרת, האדמה משותפת. אם יש לנו הפלוס משותף, אז פה יהיה כתוב common anode. שימו לב, זה מילה שמורה, היא מופיעה בצבע כחול. הלאה, update with delays. אז
לספרייה הזו היו כמה גרסאות במהלך הזמן. בגרסאות הראשונות השתמשו בתוך הספרייה בדילי, וראו שזה משבש או מתנגש עם טיימרים של רכיבים אחרים במערכת, ואז פיתחו גרסאות נוספות שהן בלי דילי. יש עדיין אנשים שמעדיפים להשתמש בשיטה הישנה, למרות הכל, ויש כאלה של חדש. כתוב פה default, זה false. זאת אומרת, לא להשתמש בשיטה הישנה, אלא בחדשה. אם אתם רוצים להשתמש בשיטה הישנה, אז תכתבו פה true. leading zeros, false. מה הכוונה? זה יותר רלוונטי כשיש לי כמה ספרות. זאת אומרת, אם למשל יש לי 4 ספרות ואני רוצה להציג את המספר 100, אז הספרה הרביעית אמורה להיות ריקה, אם כתוב פה false. ויהיה כתוב שם 0 אם יהיה כתוב פה true. זאת אומרת, אפסים בכל התאים שלא נמצאים בשימוש, אפשר לשים אפסים. זה המשמעות של leading zeros. אחרי שהגדרנו את כל המשתנים האלה, אנחנו לוקחים אותם ושופכים אותם פה לתוך savsegbegin. זה הפונקציה שמאתחלת את כל העבודה, שולחת את כל הפרמטרים, ואז המערכת יודעת איך להתחבר, איזה לד להדליק וכו' וכו'. once עשינו begin, אנחנו יכולים להגדיר את הברייטנס של הרכיב, הערכים בין 0 ל-200, שמנו פה 100, זה היה איזשהו דוגמת ברירת מחדל, וסיריאל בגין זה להדפסות למסך, וסטארט מיליס, אני פה מתחיל איזשהו קאונטר, שבעצם הוא שולט על הקצב שבו המונה שלי סופר. כרגע אתם רואים שם את המונה סופר במרווחים של שניות, תכף נראה איך אנחנו עושים את זה. מיליס זו פונקציה שבעצם מחזירה לי כמה זמן במילי שניות עברו מאז שחיברתי מתח לבקר. זה סוף הסטאפ, נכנסים ללופ. מה הוא בודק בלופ? האם מיליס פחות סטארט? סטארט היה קריאה קודמת של מיליס. האם המיליס, הזמן הנוכחי בחלקיק שנייה הזה, פחות מה שרשמתי קודם, גדול מ-1000? זאת אומרת, 1000 מילי שניות זה שנייה. זאת אומרת, הוא בודק האם עבר כבר שנייה מאז ששמרתי את סטארט. אם לא עבר שנייה, הוא הולך לפה, הפונקציה הזו savsegsetNumber ידפיס על ה-7 segment את הערך של i בהתחלת התוכנית למעלה, כשהגדרתי אותו גלובלי הוא היה 0, אז הוא ידפיס 0. הפרמטר השני מינוס 1 אומר האם להציג את הנקודה העשרונית או לא. אם אתם תשימו לב, תסתכלו מקרוב, תראו שאין נקודה עשרונית. אז אמרתי לו savsegsetNumber, אמרתי לו תדפיס לי את המספר הזה, אבל הוא עדיין לא מבצע את ההדפסה. את ההדפסה הוא מבצע רק בשורה הזו. בעצם מה שעושה setNumber, הוא ממלא איזשהו מערך עם המספרים של הפינים שצריך להדליק בהתאם לערך של i, ואז הפונקציה refresh display היא בעצם עוברת על המערך הזה ומדליקה את כל הלדים. עכשיו, הפונקציה זו refresh display היא מדליקה את הלדים ובסוף הם מיד קווים. למה כל הזמן צריך בלופ לעשות refresh display, refresh display, כדי שאנחנו נראה את השינויים? ופה אני מדפיס את i כדי להשוות האם הערך שמודפס לי במסך של המחשב זה אותו ערך בזה. עכשיו, מה קורה ברגע שעברה שנייה, אוקיי? ברגע שעברה שנייה מאז ששמרתי את סטארט, אז הוא מגדיל את i ב-1, הוא בודק האם i גדול מ-9, בגלל שיש לי רק ספרה אחת, אם הוא יהיה 10, אז אני לא אוכל להציג אותו. זאת אומרת, אם הוא גדול מ-9, אז תאפס את i, תתחיל לספור מחדש, ותעדכן את סטארט בערך החדש של מיליס. ואז, כשהוא יבוא בפעם הבאה, עוד פעם המרווח יהיה קטן משנייה, ורק כשתעבור שנייה, אז הוא יעדכן את המספר. עכשיו, מה שאתם רואים שרץ שם, זה התוכנית הזו. אם אני עכשיו, למשל, אגדיל פה את זה, נגיד, ל-3,000, אז זה אומר שקצב הספירה יהיה פי 3 יותר איתי. ופה, אם אני אשים, למשל, 0,
אז אתם תוכלו לראות שיופיע הנקודה העשרונית. אנחנו פה נתקרב, אתם רואים המסך קבע, והנה, אם אתם שמים לב, יש לנו נקודה עשרונית שם, מימין לספרה. זה בגלל ששינינו. אם אני לא רוצה נקודה עשרונית, אני אשים פה מינוס אחד, ברגע שאני אעלה את התוכנית שוב פעם, אתם תראו שאין לי ספרה עשרונית יותר. אז זה בעיקרון תוכנית בסיסית על 7 סגמנט עם ספרה אחת, ועם קאונטר שמונה זמן. אפשר לעשות את זה על כל איבנט אחר שאנחנו רוצים למנות. מקווה שזה עזר לכם, ונתראה בסרטון הבא.